אנחנו בשיעור האחרון של קטע אמצעים במשולש. פותחים בעצם עוד דוגמה, הקישור שלנו נמצא למטה, בואו נתחיל. יש לנו את הסרטוט הזה וכתוב, DE הוא קטע אמצעים במשולש ABC. AF חותך את DE בנקודת G, תיאור של סרטוט. נתון BD שווה ל-DG. BD שווה ל-DG, זה שווה לזה. צריך להוכיח ש-AF מאונח ל-BG. AF מאונח ל-BG, זאת אומרת, אם אני אראה שהזווית הזו ישרה, אז הוכחנו את זה. אם נראה, כמובן, עדיין לא. אז אם זווית ישרה, זה 90 מעלות. אז זה מאונח לי, סליחה. טוב, בואו נתקדם לאט לאט עם נתונים ונגיע למה שאנחנו רוצים. יש לי פה סימון, זה שווה לזה, אוטומטית קורץ לי משולש ישר שווה שוקיים, אז אני מסמן x, x. שיבליט לי לעיניים. משולש שווה שוקיים, שימו לב, אני מראה לכם בשאלות האלה גם את הגישה לשאלות בגיאומטריה. אני לא מחפש את זה, להוכיח את זה, AF מונח ל-BG. קראתי את זה, בסדר, יש פה עוד הרבה דברים לעשות לפני שאני אגיע לזה. אז אני אסמן, זוויות הבסיס שוות, זווית. זו B ו-G, B1, G1 אקרא להם. מההרגל שלי אוטומטית, ברגע שאני מראה שתי זוויות, אז אני את השלישית גם מסמן. זו אלפא, זו אלפא, זו תהיה 180 מינוס 2 אלפא. אם ככה גם הצמודה לה, זו 180 מינוס 2 אלפא, זו 2 אלפא. עכשיו, זהו סימנתי, התייחסתי כרגע למשולש ושוקיים, אז שפכתי את הנתונים. עכשיו אני יודע ש-D הוא קטע אמצעים, ואנחנו גם בנושא הזה, אז קודם כל אם הוא קטע אמצעים, אז AD שווה ל-DB. אז גם את זה אני אסמן ב-X. נכון, AD שווה ל-DB כי הוא קטע אמצעים. מה עוד? איזה עוד דברים אני יודע? אני יודע שקטע אמצעים מקביל לצלע השלישית ושווה למחציתה. כלומר, DE מקביל ל-BC. עכשיו בואו נסתכל לעוד משהו. האמת, צצה לי ההוכחה. אבל אני לא רוצה, בגלל שזה שאלת תרגול, אז כאילו אפשר לפעמים להגיע לתשובה גם בלי לפתח עוד דברים. אבל בואו נראה איזה דברים אני גם רואה עוד לפני. שימו לב, זה DG, אם אני מסתכל למשולש BAF, DG מקביל ל-BF. כן? מקביל ל-BF. DG מקביל ל-BF. למה? כי DE מקביל ל-BC, אז כל קטע על DE מקביל לכל קטע על BC. אז אם זה מקביל לזה, שימו לב מה אני רואה פה, זוויות מתחלפות. זוויות מתחלפות בין מקבילים שוות. זהו, בסדר? זה מתבקש לעשות כל הדברים האלה ולהגיד אוקיי, מיצינו. אחרי שמיציתי, דרך אגב, גם GE הוא קטע אמצעים במשולש ACF. למה? הוא יוצא מאמצע צלע אחת ומקביל לצלע השלישית. לכן הוא קטע אמצעים פה. אבל בואו נתמקד רגע במה שביקשו, שימו לב מה אני רואה. תסתכלו על המשולש הזה, AGB, AGB. אני יוצא אותו רגע החוצה, AGB. AGB. ויש פה את GD. זה X, זה X, גם זה X. זוכרים את המשפט הזה? אז בואו נזכר. יש לי משולש ישר זווית, והמשפט אומר, תיכון ליתר שווה למחצית היתר. אם משולש ABC הוא ישר זווית, BD תיכון ליתר, זאת אומרת, חוצה אותו, אז התיכון ליתר שווה חצי מהיתר. אם היתר זה 2X, אז התיכון הוא X. זה המשפט. המשפט ההפוך לו אומר דבר כזה. אני לא יודע שהמשולש ישר זווית, אבל אם אני נמצא במשולש, ואני רואה שהתיכון, זה תיכון, בדיוק כל מקרה תיכון, שהתיכון לצלע שווה לחצי מהצלע, זה אומר שהמשולש ישר זווית. זה המשפט ההפוך ולמדנו אותו. אז בואו נסתכל פה במשולש שלנו. אפילו אפשר לחזור. זה GD הוא תיכון לצלע AB. למה? כי D זה האמצע של AB. אני רואה שהוא שווה לחצי מהצלע. כל הצלע זה 2X והוא X. אם הוא שווה לחצי מהצלע, זאת אומרת שהמשולש ישר זווית. זה.
אם הוא ישר זווית, אז זה 90 מעלות, אז גם זאת 90 מעלות, או לא משנה. בכל מקרה ראינו ש-BG מונח ל-AF. בסדר? ככה מתאמנים על שאלות בגיאומטריה. רואים עוד פתרון, עוד פתרון, ועוד אחד, לאט לאט מפנימים. הדרך הטובה ביותר זה לנסות להתמודד לבד, ולנסות למצוא כמה שיותר נתונים. עכשיו אתם רואים, זה שאלות של אימון. שאלות של אימון בדרך כלל מבקשים מהם סעיף אחד וזהו, אין יותר. אז אני גיליתי דברים שמעבר, למשל שזה חוצה זווית וכו'. אבל זה בטח, בשאלות מתקדמות יותר, אני כנראה אעשה שימוש בנתון הזה. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.